שלי הוא עובד על הכינור. אני לא רואה פה כלום, מה זה? היה לי נחמד. תסכימי להיפגש איתי גם מחר? בסדר. אם כך, עבור מחר ב-8 בערב לקחת אותך. טוב. ב-8 בדיוק. 5 דקות יותר, 5 דקות פחות, אבל ב-8. טוב, אני אהיה בבית. אז ב-8. אני אבוא לקחת אותך ב-8. בסדר. לילה טוב. את לא תשכחי, נכון? את זוכרת באיזה שעה אני בא? אני בא ב-8. ב-8, אני זוכרת. 5 דקות יותר, 5 דקות פחות, אבל ב-8. אולי תרשמי, אני חושב שעדיף, אחרת תשכחי. לא, אני לא אשכח. אני מעדיף שתרשמי, זה יהיה הכי בטוח. מה רשמת? 8. תראי לי. 8! כן, 8! אולי תרשמי גם באותיות. ואל תשכחי להציץ בפתק. ועכשיו, לילה טוב, ולהתראות מחר ב-8. אוי! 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 איזה צירוף מקרי מוזר! 8 מטבעות! את יודעת מה זה מזכיר לי? זה מזכיר לי שמחר ב-8 אנחנו נפגשים! כן! ב-8! ב-8! כן! ועוד 6 מה קיבלת? 8! אדוני?